אנחנו עכשיו נמצאים בחברת פיתוח, לא אומרים השם. פיתחנו מכשיר טעינה אלחוטי למכשירי נוקיה, וגם אתם רואים זה מכשיר נוקיה שאנחנו עשינו. זה הרעיון שזה החוטים מנותקים, אתם רואים שאין מתח. יש פה סלולה, זה סלולת גיבוי אפשר להגיד. אנחנו שמים את הטלפון והוא מתחיל לעשות טעינה. אתם רואים? ומהירות טעינה רגילה תוך שעה. הטלפון, אתם רואים, הוא לא מחובר לכלום. כן, אתם רואים? בבקשה. כן. להתראות.